נחזור לכדורגל ולליגה הספרדית, שם ביום ראשון דודו עוואט ומיורקה מגיעים למשחק מול ריאל. איציק משיח, צבר ספורט, ערב טוב לך. ערב טוב. כמה ישראלים צפויים להגיע למשחק הזה? דודו מגיע למדריד. דודו מגיע למדריד. 200 ישראלים הבטיחו הגעתם למשחק. וואו. באמת? וואלה. זאת אומרת, העיר תוצף ישראלים. בערך, 200 זה לא תוצף. תן לנו 3 מקומות שכדאי לראות במדריד. כן, מדריד עיר הבירה, והגדולה בערי ספרד, מציעה אין ספור אטרקציות לתיירים. העיר מחולקת לרובעים, לכל רובע ייחוד משלו. חובה להתחיל בכיכר המרכזית, פוארטה דל סול, שער השמש. משם קל להגיע בעצם לכל מקום בעיר. למשל, לגרן ויה, רחוב הקניות הגדול בספרד, ועכשיו, תאמינו לי, סיילים מטורפים. בסנטה אנה תמצאו את חיי הלילה המושלמים של מדריד. שימו לב, הם מתחילים רק אחרי חצות, וכל האקשן חזק שם. צריך לנוח, שימו ראש קצת לפני. וצריך להיזהר מקייסים, כי במדריד, אתה יודע, הצוענים אוהבים ככה לתפוס אותך מאחור, להוציא לך את הארנק, אה? ספר קצת על ה... לא נתקלתי. ספר לנו קצת על ה... אני נתקלתי. בוא תספר לנו קצת על הברנבאו, בכל זאת, למי שלא מכיר. ויש הרבה שלא היו. נכון. אצטדיון ענק. קודם כל, האצטדיון הזה מערך את גמר ליגת אלופות, שזה מאוד מאוד חשוב. חובה לפני המשחק להגיע לאצטדיון לסיור, אחד הסיורים המושקעים ביותר שיש באירופה. שימו לב, כולל את חדרי הלבשה המקוריים, סיור ביציעי ה-VIP, והשוס, כניסה למגרש דרך מנהרת השחקנים. במילה אחת, מרגש. ברור שכדאי להגיע למגה-סטור המפורסם, חנות הקניות של ריאל מדריד. אפשר למצוא שם מסינר לתינוק של ריאל מדריד ועד לאוסף הצעיפים של ריאל מדריד. אפשר למצוא שם צעיפים משנת 98 שהם לקחו את גמר ליגת אלופות נגד יובה. נכון. תשמע, אם לפעוטות, אז גם יש בטח איזה ראול קטן, איזה בובה, איזה משהו כזה. כן, צועק, וואי. עוד משהו? עוד טיפ אחד קטן? תראה, בסוף שבוע הקרוב חוגגים בספרד את יום המלכים. צפויה תהלוכת ילדים, סטייל עד לא ידע ספרדי. משהו נוסף, לא מפספסים, בר חדש יחסית שנפתח סמוך לאצטדיון, ויסיטור אורחים, הוא מארח את כל האוהדים של הקבוצות שמגיעות בעצם לשחק נגד ריאל מדריד. כל התקרה מלאה בצעיפים, מנשנשים פנקו טומטו, צד סנגריה, וקדימה למשחק. יפה. איציק משיח, צבר ספורט, תודה רבה. תודה רבה.